אוקיי. זאבי, בוא תעזור לי. יאללה. טוב. לא אפשר כבר מה שלא ידעו. די.ג'יי מראיינת. אני מראיינת. לא, אני רוצה. מי מראיינת? תשאלו כבר! אתה מכיר את די.ג'יי מראיינת? מישהו? לא, אוקיי. רגע, מי רוצה לשאול את השאלה? אני רואה את רוצה. התמונה, מה זה התמונות האלה? שמישהו בואי ביחד. הוא הומו. לא, זה לא די.ג'יי. את רק תמשך אליו. בואי לפה. והוא הומו. רגע, אל עושה את הרעיון. יאללה. זה הכל אותו בן אדם כאילו? לא. אני. אז את צריכה לעמוד פה ושמישהו אחר. בואי, שמישהו נצלם. חבורה של ג'סטין ביבר. תירגע. אוקיי, אני שואלת עכשיו. שנינו, אבל לפחות שיראו אתכם. בסדר, הנה, היא מצלמת. אני מצלמת כבר שנתיים. אוקיי, אחלה, בוא נתחיל. מצלמים אותנו גם? מה בא אחרי וואן? לא! מה בא אחרי וואן? מה בא אחרי וואן? כולם ביחד! דירקשן! לא, דירקשן! דירקשן. וואן דירקשן. אוקיי, אם הייתה לך יונת מחמד, איך היית קורא לה? וואן דירקשן. לא! תשובה לא נכונה. סטוצי. לא. שולה, מה, אני רוצה לקרוא לה, אתם לא מחליטות. לא, אז תקרא לה קווין. לא משנה. אוקיי, נקרא לה קווין. שאלה אחרונה, האם היית מזמין את די.ג'יי מאליק למסיבה שלך? ברור. כן!